האם את מאמינה שאנחנו נעשה לקדם דיאלוג עם הפלסטינאים? כן. למה? כי אני חושבת שצריך למצוא את הדרך לחיות ביחד. האם אתם מאמינים שכדאי לעשות דיאלוג עם פלסטינאים? דיאלוג? למה? ככה. זהר. ככה זה לא תשובה. ככה זה לא תשובה. כן, זהר. אז למה? רגע, צריך לשמוע. דיאלוג? לא צריך לעשות דיאלוג, צריכים להבין מי אנחנו ומה אנחנו וזהו. מה? צריכים להבין מי אנחנו ומה אנחנו וזהו. אז מה אתם ומי אתם? לא הבנתי. מה השאלה? למה לא לעשות דיאלוג עם פלסטינאים? מה זה יעזור? לא יודע. כן, ועשיתי דיאלוג עם סוכנות, כי מה זה יעזור? הם מבינים משהו? מה זה יעזור? אם יש שם בן אדם שאתה יכול לדבר איתו, אתה יכול, אתה יודע... אז אתה לא חושב שאפשר לדבר עם פלסטינאים? לא. למה? כי לא. אתה מדבר עם מישהו מחו"ל. התחלתי כבר להבין את האופי של האנשים שם, את ההתנהלות שלהם. אם זה עכשיו בארצות הברית, אם זה המדינה שאתה יכול לשבת עם מנהיג ולדבר איתו כמו בן אדם, סבבה, אין בעיה לשבת כמו בן אדם בכוס קפה, לשאול את הדברים איתם, לצערי. אי אפשר, אתה לא יכול לדבר עם בן אדם, איך אתה האמת עם המנהיגות שם, עם הזה, זה רק שנאה ושנאה, אתה לא יכול לדבר איתו. אז למה שעשיתם את הדיאלוג? יש לך מה להוסיף? אין לי בעיה עם אף אחד, עם כל בן אדם, אני אוהב את כולם, אבל זה ספציפי, אם זה לא היה מה שקורה, אתה יודע, מה שקורה בעזה וכל... תסביר, מה זה אומר, מה זה קורה? מישהו שגר בקנדה לא מבין. כל הארגונים האלה, אם זה היה מתנהל נכון ולא היה את הארגונים האלה, אני חושב ש... אני מדבר על הבן אדם הרגיל שגר ברמאללה. לא, אין לי בעיה, כאילו, אישית, אני לא מבדיל בין צבע, לדת, לזה... לא, אבל לעשות דיאלוג שאנחנו מדברים אחד על אחד אנשים. אין לי תשובה, כאילו, יכול להיות, כן, לא חשבתי על זה אף פעם, אז כאילו אין לי משהו מדויק להגיד, אין לי תשובה החלטית. את חושבת שכדאי לנו כישראלים לעשות דיאלוג עם הפלסטינאים? אני לא חושבת. למה? למה אני לא חושבת? כי זה לא יעזור. למה זה לא יעזור? זה כבר הרבה שנים ניסו לעשות את זה וזה לא עזר. נגיד שהיה באמת פרטנר בצד השני, נגיד. אז אם היה פרטנר בצד השני, כן. אם היו מנהיגים של פעם, כן. מי היה של פעם? כאילו מי? היו מנהיגים גדולים, כמו בגין היה, ויצחק רבין, גם. אולי מהצד שלהם יש מישהו? היה מישהו? אנואר, סאדאת. חבל שהוא לא נמצא. האם את מאמינה? To promote. לקדם. נכון. אפשר באנגלית? לא כזה. אוקיי. לקדם העניין עם דיאלוג עם פלסטינאים. לא. למה? כי אני לא מאמינה שאפשר לעשות איתם איזה הסכם כלשהו. נגיד... בכל הניסיונות שעשינו איתם. שום דבר לא הלך. נגיד שזה היה כן אפשרי. נגיד שיש קבוצה של פלסטינים שבאמת רוצים לדבר. קבוצה, אולי זה משהו קטן, וגם אצלם בפנים, מחנכים אותם מילדות, זה לא משהו שאפשר פתאום... אני לא קונה את זה, את האידיאולוגיה הפתאומית שלהם. האם אתם מאמינים לעשות דיאלוג עם פלסטינאים? אני מאמין בזה, כן. אני חושב שאין ברירה וזה מה שנשארנו לעשות. אתה כן? אני חושב שכן, אבל אני מגיע מסופק לזה. מה זאת אומרת? תסביר. אני לא מגיע כמו דיאלוג עם חבר, אני אגיע עם חששות, ואם אני אתוודע אז מעולה. תן לי דוגמה של מה זה החשש הזה. מה זה חשש? שזה סתם, הדיאלוג הזה יהיה מיותר, כל אחד יבוא ולא ישמע. וגם כי, לא יודע, אולי אני לא סומך עליהם. אוקיי, מה יוכיח לך שזה כן מוצלח? כאילו מה... מה יוכיח לי שהדיאלוג יהיה מוצלח? שאני אראה שינוי בעמדות, גם אצלי כמובן וגם אצלם. והרבה צחוקים, אם יש שם אווירה טובה. אני גם חושב שזאת הזדמנות, אבל צריך לבוא ולדעת את ההיסטוריה שניסינו כבר כמה פעמים וזה לא כל כך עבד. וזהו, נקווה לטוב. האם את מאמינה שכדאי לעשות דיאלוג עם הפלסטינאים? שיהיה דיאלוג איתם? כל דיאלוג שבעולם, אבל לא לתת להם
ולא למה? אבל לא לתת להם מהארץ, שום דבר. לא לתת להם אדמה כאילו? אז בשביל מה הדיאלוג? יש כל מיני אפשרויות לחלק את הסמכויות, אבל לא לתת להם מהארץ, לא לתת להם... שזה יהיה בתחת שליטה של היהודים, אבל כל דבר אחר... זה מדינת ישראל, זה ארץ ישראל, אפשר להסתדר איתם, לתת להם סמכויות נרחבות, אבל זה שלנו, אנחנו לא שולטים. אבל כדאי לנו אפילו לדבר איתם, כאילו? לחיות בשלום איתם, למה לא? מי רוצה מלחמות? אף אחד לא רוצה מלחמות, אף אחד לא רוצה שפיכות דמים, למה לא? שמחה רבה. Do you believe in promoting dialogue with Palestinians? Of course. Okay, why? Why do you think that's a good idea? Because there is no other way. Like solving the solution. Okay, so what is, to you, what is promoting dialogue? What would you do? First of all is to have dialogue, which is not something that we don't have today. I think that I will take it to another level and try to make it like open, to communicate what was made in discussion, because currently it's in closed doors, and make it like open, like everybody will know who said what. And basically to... Why? Like, why is that important? So the people to know, because there are a lot of like assumptions on what's going on, what is being said, which we actually don't know. And there is a lot of... You're talking about the leaders talking, that's what you mean. Oh, I think you meant the people. No, okay, no, the leaders are talking, but their conversation, we only get the highlights of their version of what happened. Yes, but we don't know for sure. Okay. What about people to people dialogue? People to people is, I think it's already happening. Do you have any contact with Palestinians online or in real life? More in Instagram. What? In Instagram, not in real life. Instagram. Yes. Okay. And what are those connections like? Do you actually talk about anything? I'm a designer, so I mostly look like on design from different parts of the world. There's many websites that you can see portfolios all over the world, and I actually learn to appreciate how good designers can be from different countries, like Muslim countries. I don't know many Palestinian countries, but from different, like Egyptian, from Lebanon. Okay. Do you believe in promoting dialogue, like speaking to Palestinians? I think in what way? Like for a peace program or like? Either for peace or just even for any reason. We tried it so many times, it didn't work. I mean, there was Oslo, and like, what did we get? Like bombs and like terror. What do you have beforehand? I mean, like what about, let's say, going to a group where you sit around and you talk about all the issues and what you want, what they want. Oh, you mean so like find... civilians like gather? Yeah, regular people, not the government. Sure, I'd go to it. Yeah, it sounds cool. Okay, why is that cool? What'd be cool about it? I want to first of all want to hear what like the average like people think, not like the leaders, you know, like Mahmoud Abbas and like those people. They're like support terror. So I want to see like what goes through like the average Palestinian. Like what does he think? What does he like make of all this? Okay, so let's say he had an issue. Yeah. Let's say he says, I want independence, I want a state. Yeah. Would you like listen and say, you know what, I think I understand that and I'd support it? I do, and I actually wish that there could be a two-state solution. They're actually trying to figure a way, like ways to maybe make it happen. I mean, you can just like put like gates between around all their big cities and like transportation between them. That's what Bennett's trying to do. You can do like I don't know. But if let's say they said we don't agree with that, we want and whatever, would you listen? I would listen, but is it up to me? I mean, no. But would you listen and understand? That's the question. Yeah, I do understand them. I understand them like. Maybe someday you'll be the new Bennett. Who knows? The new Bennett. I need a keeper. Do you believe in promoting dialogue with Palestinians? I'm not really sure because it's like so complicated. I think that we can do something, but I guess that they don't want to. So but do you think we should? I don't know. You don't want to have a dialogue with Palestinians? It's so complicated. I think we should, but it means that, I don't know, it's so dangerous right now and I don't really sure what we need to do. Are you interested in knowing more about them? No? Okay. Hey guys, if you want us to come here to Palestine to learn more about what Palestinians think and see gorgeous pieces of fruit, please help us by subscribing, donating to the project so we can come even further.